טייגר. אני עושה סרטון של ברול סטארס, אחרי שאף פעם לא עשיתי. אז יאללה, נשחק עם קרוב כדי לבדוק עד כמה אני מפרק אותם. הלאה, בוא ננסה. קרוב עם מלא גביעים, אז אני לא יודע אם אני אצליח לנצח. אם כן, כולם שמים לייק וסאב, אם לא, אל תשימו לייק וסאב. איך אני? אבל אם אני מפסיד, רק אם אתם יכולים לתת לי לייק וסאב, כן? תסתכל את הסרג' האפס הזה, אני לא יודע לשחק. לא, רק לא צ'רלי, אני שונא אותם. אוי ואבוי. האפס הזה לא הרג אותי, מזל. שיחלת בסה. אני מקווה שאף אחד לא יהרוג אותי, כי כולם יכולים להפתיע. שונא שמפתיע. רואה אותך, יא אפס. הרגתי אותו. שלא יהרוג אותי הענני הזאת. זה גרוע. כמה דברים, לא? למה כולם עליי? טוב, לא נורא. מקום רביעי, סגרנו על מקום רביעי, לא. אבל רק אם אתם יכולים תנו לי לייק וסאב, כן? טוב, נעשה עוד משחק אחרון ונלך. משחק עם בול. השיטה עם בול לרצח כאן זה פשוט להוריד אנשים בשיחים. כי הוא מוריד הרבה אז אתה יכול להתחבא איתו. במיוחד שזה במפה הזאת. יש פה מורטיס. בוא נראה אותך אם אתה גבר. בוא נראה אותך. זה גרוע הוא. לא משחק. רינג. וואצ'ה. מות, הוא מת. לבן, סבתא. אוי ואבוי. מה? איזה פרה זה? אוי ואבוי. זה גרוע, הוא מורטיס האפס הזה. מישהו? הבול הזה חושב שהוא יכול להתחמק ממני, אחלה אתגר. תסתכלו איך מפרקים אפס. עכשיו הוא יבגוד בי האתגר, אני יודע מתי זה השלב. הוא מת. עכשיו אני ארוג אותו. איזה גבר, הוא מת.
איזה גבר. טוב, זה היה הסוף. אתם ראיתם את האתגר הזה, תלמדו ממנו ותעזרו לנצח משחקים, ויאללה ביי.